היי, אז חשבת לקנות דשא סינתטי או להתקין דשא סינתטי בגינה, יש כמה דברים חשובים שכדאי לך לדעת לפני, מבחינת הסוגים, גדלים, איך לדעת אם מה שמוכרים לך באמת טוב, ואם הדשא הזה איכותי, בלי קשר לחברה ולשם, יש הרבה חברות גדולות מוכרות בארץ, אחלה תשעים, לרוב כולם מגיעים עם 5 שנות אחריות לפחות. לא נתקלתי במצב שדשא היה צריך באמת להחליף או משהו מחברה איכותית שקניתי ומשהו שהיה לא בסדר. זה למרות שיכול להיות, אז כן תקפידו שיש אחריות. דבר נוסף, איך אנחנו יודעים בעצם שהדשא הוא טוב? אפשר לדעת לפי הצפיפות שלו. עכשיו, איך אתה יודע לפי הצפיפות בלי שזה מספר פשוט נשמע יפה וגדול? ככל שהצפיפות יותר גדולה, זאת אומרת יש יותר סיבים של דשא, זאת אומרת שהגליל צריך להגיע יותר גדול, יותר נפוח, יותר כבד. למשל, דשא עם צפיפות יותר נמוכה, אז אפשר לראות שהגליל יותר קטן, צפיפות עוד יותר נמוכה, שזה גליל עוד יותר קטן, אז צריך להיות התאמה בין המספר לגודל של הגליל ולמשקל שלו. בנוסף, מבחינת הסיבים, גובה סיב, מה שמומלץ כרגע בשוק זה פלוס מינוס 45 מילימטר, יש פחות, יש יותר, אבל למה דווקא 45? מהסיבה שבגובה הזה הוא לא גבוה מדי, והוא לא נשכב מהר, והוא לא נמוך מדי, ואז הוא לא נראה יותר מדי סינתטי בהגזמה. אז זה הדברים שצריך לזכור. מבחינת תחתית לדשא יש כמה סוגי תחתיות. עשיתי בסרטון קודם הסבר בדיוק על התחתיות וההבדלים ביניהם, אבל כן, מה שאפשר לראות בעצם, שפה זה תחתית של לבד למשל, עם קצת ציפוי של דבק או היפוקסי או מה שזה לא יהיה. יש קשיים, נגיד כמו הדשא הפשוט הירוק, שזה סתם רק לבד, שהוא אפילו לא מרוח בכלום, למרות שפה הוא כן טבול במשהו, אז זה כבר בונוס שמראה שזה דשא טוב. ויש את התשעים הממש ממש ממש מאפנים, הפשוטים, ה-20 שקל והאלה, למרות שיש גם יותר כאלה, שהתחתית שלהם זה פשוט לבד, שהוא לא טבול בכלום, לא מרוח בכלום, ואז הוא נשחק די מהר, נקרא די מהר, והוא מחזיק פחות זמן, וגם זה משפיע על המשקל של הדשא, שימו לב גם על הדבר הזה. We'll be right back.